אהלן, אהלן ג'מאה. וואלה, מה אני אגיד לכם? קור כלבים, גשם. אבל השבח לאל, החיוך לא יורד מהשפתיים. למה? תשאלו למה. שאלתם? וואלה, אני אענה לכם. רק בגלל ששאלתם, אני אענה לכם. יש לי חבר, אבי יוסף מניו ג'רזי. קשר אליי, אומר לי, גנוב, מה קורה? הכל בסדר? אמרתי לו, כן. אומר לי, מה אתה עושה? אמרתי לו, וואלה, עייף, אני מוזיז דברים, ארגזים. אומר לי, יאללה, חיים, 8:30 בערב, בוא אליי, שתי קפה. אמרתי לו, מה אני אגיד לך, תשמע, אחי? אני, אם אני שותה קפה בערב, אני לא יכול להירדם. אומר לי, וואלה, תראה איזה יופי, אצלי, אני לא יכול לשתות קפה אחרי שאני נרדם. אבי יוסף, אתה התחלת איתי, על אללה שלך אני אבוא עליך, חכה עכשיו, אני עוד אשלח אותך לאברי גלעד. אבי יוסף, רק בשמחות בוטח שלי, יאללה, ביי.